הורים יקרים, שלום וברכה. אנחנו נמצאים בתקופה, בעידן מאוד מעניין, מאוד מאתגר. בעידן הזה שנקרא באמת העידן הפתוח, עידן האינטרנט. יש איזו עננה כבדה שמעל ראשנו, עננת האינטרנט. והשאלה שכולנו שואלים, האם באמת זה דבר פסול, או שזה דבר טוב, טוב מאוד? והאמת היא ששני הדברים נכונים. המתנה הגדולה הזאת והשפע הגדול של האינפורמציה הנפלאה שיש לנו בדורות האחרונים, המחשבים וכל ההתפתחות, המודרניזציה הגדולה הזאת, זה דבר בריא מאוד. אנחנו כמחנכים, כמורים, כהורים, צריכים אבל לשים לב, האם הדבר הזה, הפתיחות הזאת, האם היא דבר הורים יקרים, האם הדבר הזה הוא בעצם מוביל לברכה, לצמיחה חינוכית אצל ילדינו? ובואו ניגע בנקודה המהותית. אתר האינטרנט עצמו הוא נושא באמת רחב, ואנחנו יודעים שיש אתרים שונים, אתרים שמספקים הרבה דברי חוכמה, הרבה אינטליגנציה יכולים להוסיף, אבל יש גם אתרים מסוכנים. כתוב בתורה, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. והתורה בעצם באה לומר לנו במילה מאוד, שיש איזה דבר שאדם צריך לשמר ממנו, סכנה לנפשו. איזה סכנות דיברה התורה? במה בעצם שאנחנו שואלים את עצמנו, שהתורה אמרה ונשמרתם מאוד לנפשותיכם? אז בוודאי כל אחד ישים לב שמדובר על שמירת הגוף, שמירת הנפש, שמירת הרגשות הבריאים של האדם, שמירה שלו מנזקים מפני האנשים. אין ספק שבדיוק בנקודה הזאת אפשר לומר שיש את הצד של הסכנה. אם אמרנו שבנושא של האינטרנט יש צד חיובי, הצד השלילי שבו יכול להיות מאוד מאוד קריטי. אם אנחנו בתור הורים ומחנכים רוצים רק את טובת ילדינו, ואין הורה שלא רוצה את בריאותו הגופנית של ילדו וגם הבריאות הנפשית. ואנחנו מכירים הרבה סיפורים על כניסה לאתרים שאינם חינוכיים. ומה קורה לילדים? לא מזמן פגשתי ילד קטן מאוד, אלים, מאוד אלים. וכשישבתי איתו ביחד, התברר שרוב המשחקים שהוא משחק בהם זה משחקי אלימות. אגב, אחד המשחקים זה משחק שרואים איזה אדם חמוש שנכנס לבית שיש בו זקנים. וכל המשחק הוא כמה שיותר להפיל את הזקנים. בואו נגיד במילים ברורות, להרוג. אני שואל אתכם, הורים יקרים, אני בתור אבא, ואתם בתור הורים, האם אנחנו לא חושבים שיש השלכה לתופעה הזאת? ובאמת הילד הזה היה אלים, והתברר שזה רוב המשחקים, אלא שההורים ראו בזה איזה דבר נחמד, איזה משחק פופולרי, אבל יש לזה השלכה. כמו כן האתרים שאינם צנועים. ונשמרתם מאוד לנפשותיכם, הדרישה היא בעצם להיות ערניים לסכנות. ופה אנחנו צריכים גם לראות גם את הצד החיובי שבאינטרנט. יש ערוצים נהדרים. נו, מה לעשות? אז מה אנחנו צריכים לעשות? אנחנו כהורים חייבים להיות שותפים לפעילות של הילדים. לא להיות מן הצד. ושהורה לפעמים חושב ואומר, מה? אני אתערב בחיים שלו? אני רוצה שהילד יפרח ויצמח ויהיה חופשי. רוצה ביטחון עצמי. נכון, זה כל כך נכון. אבל לתת לילד את האפשרות לצמוח כאשר הוא נכנס אל הדרך, אל המקומות שמצמיחים ולא מפילים. על ידי קשר רציף עם הילד אפשר באמת לבנות אותו. שימו לב, מעליי נמצא תמרור. אנחנו יודעים, יש 3 צבעים, אדום, צהוב וירוק. אני לא מעריך שיהיה איזה מישהו אמיץ שבאדום ייסע קדימה, לא אכפת לו. אין כזה דבר, יש כללים. האדום זה עצור, הצהוב זה תתכונן, והירוק זה תלך קדימה.
בדיוק התמרורים האלה אנחנו צריכים להציב בפני הילדים. בכניסה שלהם לתוך אתרים. להיות ערוכים לזה שאנחנו הורים נפלאים אם אנחנו כן שותפים לאותם מקומות שהילדים נכנסים להם. ולכן אנחנו צריכים להציב תמרורים ברורים בחיבה, מתוך חיבה ואהבה, לא מתוך כעס. הורים יקרים, יש תפילה מאוד מיוחדת. אדם שיוצא לדרך, יש תפילה שחכמים תקנו לנו, והיא כך, יהי רצון מלפניך השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שתוליכנו לשלום ותצעידנו לשלום. אנחנו מאוד מאוד נזהרים בדרך, מפני כל מיני סכנות. יש נהגים שאינם זהירים, יש דרכים עקלקלות, יש מחבלים חס ושלום במקומות מסוימים. ואותו דבר לגבי האינטרנט. כשילד נכנס לאתר, הוא בעצם מתחיל איזה דרך. חייבים לבדוק לפני שהוא נכנס. האם הוא חמוש מספיק ומוכן? האם האתר הזה הוא ראוי? האם זה אתר שיבנה או יהרוס? ואני רוצה לקרוא לכם, הורים יקרים, 10 הדיברות לגולש. כמו כשקיבלנו תורה, קיבלנו 10 הדיברות. דבר מעניין הוא, 10 הדיברות לגולש. 1, לא אפגש פנים אל פנים עם מישהו שהכרתי באינטרנט. 2, לא אגלה באינטרנט פרטים מזהים עליי או על בני משפחתי. 3, לא אגלוש לאתרים שההורים לא מרשים לי. 4, אם הגעתי לאתר שלא נעים בו, או לאימייל שלא נעים לי לקרוא, אקרא מיד למבוגר. 5, לא אגלוש לאתרים לא צנועים. 6, לא אגלה לאף אחד חוץ מההורים שלי את הסיסמאות הסודיות שלי. לא אתן את האימייל שלי לאדם שאני לא מכיר. 8, לא אעביר תמונה שלי באינטרנט לאדם שאני לא מכיר. 9, לא אפתח אימייל מאנשים שאני לא מכיר. 10, לא אתקין תוכניות או משחקים שמצאתי בלי ליווי מבוגר. הורים יקרים וחביבים, אין ספק אתם רוצים בבריאות הילדים. אין ספק, אין אבא ואין אמא שלא מחכה לראות את הילד שמח ובריא. אלא שאנחנו צריכים להיות מודעים שבריאות היא לא רק בריאות הגוף, אלא בריאות הנפש. ובעצם 10 הדיברות האלה הן כל כך חשובות. אנחנו יכולים ביחד לשבת עם הילדים, לקרוא ביחד את 10 הדיברות האלה. ואז אנחנו בעצם נתחיל איזה דרך חדשה, נעימה, שותפות עם הילדים. ואז בעזרת השם, הכניסה לאתרים, היא תהיה כניסה לאתרים חינוכיים, אתרים חיוביים. ופה אני יכול להמליץ על אתר שנקרא ערוץ מאיר, שבבית ספרנו אני משמיע מדי פעם סרטונים מהאתר הזה. ואני רוצה לומר לכם, הורים יקרים, הילדים מקבלים הרבה תוספת מוסר, תוספת ביטחון עצמי. יש שם סיפורים בסיטואציות של החיים. לכן, הורים יקרים, אני מברך אתכם ומאחל לכם, ולכולנו בתור הורים, אני כאבא, באמת שנזכה שהילדים שלנו יצמחו ויהיו מבורכים במידות טובות, ובהצלחה לכולכם. אמן ואמן.